לאה, מה שלומך? מה אתה עושה פה? אני באתי לקחת את ניר. הוא לפני רגע הוא סיים את השיעור. לא פגשת אותו בחוץ? הוא מחכה לי בחוץ. פשוט יש לו את הבחינות האלה לאקדמיה. כן, אני יודעת. רציתי לשאול אותך, הוא מוכן לדעתך? אל תדאג, הכל יהיה בסדר. תשב איתו, תשמע אותו מנגן. טוב שבאת. לא יפריע לכם. תודה. מאיפה היית? בוא. עצור, עצור. אתה לא בטמפו, אתה לא בטמפו, זה נשמע מכני. בוא תשאר את הגב שלך, ופה את הידיים קצת יותר משוחררות, שחרר אותם, תרפה את האצבעות, האצבעות שלך להיות רפויות. או, תביא לי רגע את האצבעות. תרפה, תרפה, תרפה אותן, רך, אחרת זה נשמע טכני. קדימה. תמשוך את הבאס, ואז תמשיך. זה לגאטו. זה לגאטו. לאט. לא, עצור, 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 עצור. אתה לא בטמפו, אתה בכלל לא בטמפו. אתה צריך תן פדל, תשתמש בפדל. מההתחלה. המורה שלך התקשרה. מי? למה לא הייתי בגיאוגרפיה? הייתי. שקרן. רוצה לחשל בכוונה, תגיד לי? לא, מה הקשר? אתה הלכת לשחק כדורגל. לא. אני יודעת שכן. נו, תעזבי את הילד. אל תתערב. לא עושה רק שני כדורגל, אני רוצה לתת לו משהו, בסדר? מה יש? כלום. דבר איתי. נו, תעזבי את הילד, את לא רואה שהוא מתרגש לקראת מחר? אתה תעזוב אותו. כי החופש מהעבודה, מה אתה ילד בן 12? אנחנו רצינו להתאמן פה אחרי הצהריים. לאה אמרה לי לשמוע אותו מנגן. אביבה. זה חשוב לי.
יש לי פיפי. רציתי להגיד לכם, הוא לא ישן כל הלילה, אז אם אתם יכולים לקחת את זה בחשבון שלכם... אתה אבא? כן, איך הוא היה? סליחה, אדוני, אם אפשר לצאת ולסגור את הדלת, בבקשה. אבא! רגע. תראו, אני רוצה להגיד לכם, הוא עכשיו מאוד סובל בבית ספר שלו. סבלנות, נמצא בלחץ מאוד גדול, אז אם הייתם יכולים... תשובות נתנו בעוד כמה שבועות. אתה מוכן לדבר אליי בפחות התנשאות, אני מדבר אליך בדם ליבי. אתה מבין את זה, לא? אדוני, מה יותר מה שאתה עושה פה? אנא. אתה מפריע. תעזוב, אתה מפריע לנו. בוא, בוא. אבא. צריך לחזור, יש לך איזה רעיון. לא חזרי. למה? אתה לא מספיק טוב, אתה לא מבין את זה? בוא נלך הביתה. בוא נלך הביתה. בטח, אני אמסור לו. תודה, לאה. תודה. נדבר. שבוע הבא. שמעתי שהיה לך טוב. מה? לאה התקשרה. מה אמרה לך? שהלך ממש טוב. זה מה שהיא אמרה לך? כן. שהוא הולך להתקבל. איך היא יודעת? דיברה עם אריאל, המנהל של האקדמיה.
לאה מכירה את המנהל של האקדמיה ממתי? מה זה משנה? הוא הולך להתקבל. גם... גם אם הוא ניגן לא טוב? אבל הוא ניגן טוב. ניר, תפתח. Thank you.